תשמעו, קודם כל מגיע יישר כוח לכל מי שעשה את מה שעשה עד עכשיו. יש לנו תפיסה של שניים, זה עדיין תחילת הדרך, לא צריך פה כרגע, החגיגות נעשה בסוף, אחרי שהשישי יהיה אצלנו. אנחנו רק בתחילת הדרך, אנחנו בזמן זהב מבחינתנו. כי מתוך הנחה שהשניים, לפחות, יש לנו עוד שניים בגזרתנו כרגע, כל המיקוד, כל הפעילויות, אני לא אכנס פה לפירוט שאתם כל אחד מכיר את המשימה שלו, אבל כרגע המיקוד, הסנכרון, צריך להיזהר מאוד בגלל כמות הכוחות שנמצאת פה מכל צד, לכן החפק הזה, החשיבות שלו, בנושא של הסנכרון, הכוחות היא עילאית, ובגלל זה פה הוא חייב לשמור על הרענות, כל הנושא של הרענות לקריאות 100 ולכל מה שקורה פה, כל מה שקשור להבטחת היישובים כרגע, כי מבחינתנו מדובר פה באנשים שהם במצב של נואשות והם עשויים לעשות מעשים קיצוניים, לנסות רעבים, צמאים, ינסו לצאת בצורה כזאת או אחרת, לכן חייבים להיות ערניים לכל תזוזה שיש בשטח. אז אני מבין שהגנת היישובים נכנסה פה גם כן עם מה שהבטחתם וגם עם התוספת של שוטרים, חיילים שנמצאים שם. יש לנו לילה ארוך ואני מקווה שבבוקר נרים לחיים. שיהיה בהצלחה לכולנו.